4913. שזה אמת ואמיתו, ככה זה נראה. כמה שנכנסים. כמה שנכנסים? צפוף, צפוף. והיה שמיכה אחת מסכנה לכל אחד או לשני אנשים. אתם מה? אנחנו פה. האדמה? בנס לא מצאו אותנו. היה לנו רימון. כי אם הם יבואו ויתפסו אותנו, אנחנו נתפוצץ. באמת? כן. היציאה, שזה היה בעצם במגרש המסדרים. אז עלינו על מדרגה, הוציאו לו את המדרגה, ופרצתי בבכי. A new campaign in Israel is bringing the horrors of history alive. The hope is to make sure it never happens again, but to do that, young people have to be engaged. אתה אהוב ואתה חשוב, כי מה שאתה עושה הוא באמת תרומה אדירה לדור הצעיר. תודה רבה לך. תודה. We want the people, the world to remember and not to forget and not to forgive.